שלום. פגשתי הרבה פעמים אנשים כעסנים. כשאתה מדבר איתם, הם כל כך רוצים להתנתק מהמידה הזאת, מהמידה הרעה הזאת, אבל הם חוזרים אליה. הם התרגלו, הם הרגילו את עצמם. לפעמים זה אישון, לפעמים זה אוכל, לפעמים זה מידות רעות אחרות. הם מאוד רוצים להתנתק, גם ישלמו על זה הרבה כסף. אבל הם שבויים בהרגל. אפשר להשתחרר מהשבי הזה, יש שערי תשובה לא ננעלו, אבל כן, זה דבר שקיים. למה אני מספר לכם את זה? כי זה אולי יעזור לנו להבין את הסיפור של מעמד הר סיני. איך מעמד הר סיני, מצד אחד הם אומרים נעשה ונשמע, והם כל כך ממש כמו מלאכי השרת, ומצד שני צריך הר כגיגית. איך זה גם זה וגם זה? זה קושיה. וזאת התשובה. שמצד הרצון הפנימי, הם שם, עד הסוף. נעשה ונשמע. מצד הרגלים, הם מהר מאוד חוזרים לחטא העגל. להרגל שהם רגילים, מה שהיה במצרים, 210 שנים. זה תהליך מאוד מורכב. להביא לידי ביטוי את הנשמה הטהורה, ולהביא אותה גם לביטוי בחיי המעשה. זה שבועות. שבועות זה זמן שבו אנחנו, מצד הנשמה, נחקק בנו. חיי העולם נטע בתוכנו. חלק מההוויה שלנו. וכמו כל נטיעה, זה מתחיל לצמוח. זה צומח לאט לאט ומתפתח. וברוך השם, היום אנחנו בלי שום הר כגיגית. כל כך אוהבים את השם ורוצים לדבק ולומדים את התורה שלו. בלי צורך לנעוץ חרב כמו שהיה בזמן חזקיהו. לנעוץ חרב ופתח בית המדרש כדי שכולם לימדו תורה. בלי זה אין צורך. לא צריך מלכות ולא צריך חרב ולא צריך הר כגיגית. קיימו וקיבלו ממש בשמחה. הנקודה היא שזה לא רק אנחנו. זה עולם שלם. עולם שלם מואר, זה חיי עולם. חיי עולם נטע בתוכנו. עולם שלם לאט לאט משיל מעל עצמו את הקליפות האלה של עבודה זרה וגילוי עריות בצורה המכוערת שהייתה פעם. עדיין יש, אבל זה לא שדבר כמו שהיה בעבר. נוסח דאש, שפיכות דמים, מטורפת, רשעות, אכזריות. ברוך השם. זה מה שקיבלנו במתן תורה, וממש קל להבין מה שחכמנו אמרו, שאילולי קיבלנו תורה באותה שעה, לא היה זכות קיום לעולם. קיבלנו באותה שעה, אז נכון שבאותה שעה העולם כולו היה עדיין מלא רשע, אבל זהו. כבר העסקה נחתמה, העסק כבר מתקדם בתהליך, הנטיעה צומחת, והעולם מתמלא אור ונתקן. איזה טוב השם. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשנה חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.